מוקדש לגלי, תשמור על עצמך במילואים. התחלת הפיוט המוצנע עליך פירושו, משמעותו, מילה אדוקה אחת הנוצרת במקביל לאנרגיית השמש. הכנה להקדשה נוסקת בחשאי אל כל האורות הנחשפים מאמש. המחשת הגאות הצופה אליך, פירושה, משמעותה. גבעת הלוחמים מרוממת הנפשות בבשלותה הנהדרת. חישול כל מי שמאמין בדרגש ברזל שועט של קסם מאתרת. הלחמת האוריון המפליג אליך, פירושו, משמעותו. טיפה צלולה של אור הנאורים במתרס חולות הקרב, על בנת צריכת הביקורים היומיומית בכל תולדות הסתיו. וכשם שהגואל מתמין את מכתביו לעתיד טוב יותר שיבוא, כך אתה מאתחל את כל התקוות למרחר הרחוק שישמור עלינו מטובו.